הייתי פעם בבר מצווה, והאבא של הילד הוא שם נשא דברים, והוא אמר, אני רוצה לאחל לך, בני היקר, שאתה תהיה מישהו. שהם לא הבינו מה זה מישהו, מה הקשר? אז הוא הסביר, שהרבה פעמים בחיים, כשצריך לעשות איזה משהו, להביא ספסל, להדליק את המזגן, אז אנשים אומרים שמישהו יעשה את זה, שמישהו יערוך את השולחן, שמישהו יקפוץ לסופר. אני רוצה, בני היקר, לאחל לך שאתה תהיה המישהו הזה. אל תחכה שמישהו אחר יעשה, אתה תהיה מישהו. לא הרבה יותר כיף לחיות בבית שכל אחד מוכן להיות מישהו, לא הרבה יותר כיף לחיות בעם, במדינה שכל אחד מוכן להיות מישהו, והאמת היא שאנחנו מדינה כזו. כי כשבשביל העשירי קרה מה שקרה, כמה אנשים נכנסו לרכב ונסעו דרומה כדי להציל, חלקם לא חזרו, אבל הם היו מוכנים להיות מישהו. בעקבות השיחה עם אורי כהן על ענייני הטכנולוגיה, ככה ביקשתם שיחת המשך, ביקשתם שנמשיך לעסוק בנושאים האלה, ואיך הטכנולוגיה השפיעה על החיים שלנו ועל החברה שלנו, ואיך היא ממשיכה להשפיע, וגם בכלל יש עוד כל מיני שינויים שקרו לחברה. בשביל זה הבאנו את הרב יוני לוי, סופר ומרצה. שלום. שלום תמיר, שמח להיות פה איתך. כן, אז באמת אתה עוסק עם ענייני נוער הרבה מאוד שנים, מעל 20 שנה, חברים מקשיבים, עונה לכל מיני התלבטויות של בני נוער, ואתה גם ככה בתור איש חינוך מנסה להשפיע, לא רק לתת מענה לכל מיני דברים שעולים מהם, אלא גם לתת מענה להורים. נכון, ואחד הדברים שהתרשמתי שהתרחש בשנים האחרונות, איזושהי מהפכה ערכית שקורית מתחת לרדאר שלנו. כלומר, ברור לנו שהטכנולוגיה היא מתקדמת, והיום בעידן הבינה המלאכותית, כל שבועיים אתה רואה עליית מדרגה. אבל מה קורה בעולם הערכי? פה לכאורה דברים כמו שהיו, ככה היו, אין חדש תחת השמש. פעם היה צריך לכבד הורים, גם היום. פעם היה צריך להיות איש אמת, גם היום. אבל האמת היא שזה לא מדויק, כי יש לא מעט ערכים שמשהו בהם השתנה, בהגדרה שלהם, בתפיסה שלהם, ואם לא נבין את זה, אז כל המסיבה החינוכית שלנו, כל ההבנה שלנו על מה עובר עלינו, תהיה לוקה בחסר. אולי עזבנו את הערכים האלה. זאת אומרת, זה לא שהערך הזה הכנסנו לו תוכן חדש, אלא באמת, כבר אנחנו לא דבקים בו, לא מאמינים בו. פשוט החלטנו שאנחנו דבקים בערכים אחרים. בעולם שהמרוץ למיליון זה לא רק שם של תוכנית טלוויזיה, זה תנועת נפש, זאת מגמה של קריירה, של כסף, של הצלחה, אז זה נכון שבאופן כללי יש ירידה במשקל ובמקום שאנשים נותנים לערכים. עם זאת, גם אנשים שהם כן ערכיים ורוצים לחנך ילדים ואת עצמם, השאלה היא מה התוכן שנמצא מאחורי אותו ערך, ופה צריך לשים לב מה נשתנה. תן אולי כמה דוגמאות כדי שנוכל להבין. למשל, הזכרנו את כיבוד הורים, שזה לכאורה מ10 הדיברות ועד היום לא השתנה פה שום דבר. אבל האמת היא שכן, כי היו תקופות שהייתה מאוד ברורה ההיררכיה. כלומר, אתה יודע שיש מישהו שמעליך, יש ילדים, יש הורים, יש תלמידים ויש מורים. היה ברור שעומדים כשמורה נכנס, לא היה לדעת לקרוא לו בשם פרטי. העניין הזה נגמר. אנחנו בעולם שבו יש טשטוש של ההיררכיה. אנחנו בתרבות דמוקרטית שזה לא רק צורת שלטון, אלא מין תפיסת עולם שכל אחד יש לו זכות דיבור, זכות הצבעה וכל קול קובע. ובעולם כזה באים ילדים ואומרים להורים, את לא תחליטי עליי, אתם לא תקנו לי סמארטפון, אני איך וקנה לבד, יש לי כבר כסף. ולפעמים כבר ההורים בעצמם מתבלבלים. פנה אליי אבא ואמר שהבן קיבל לבר מצווה איזה אייפוד, ומאז הוא לא משתמש בו, הוא גר בו. דונט סטופ. ואבא אמר לו, די, חלס, אתה כל הזמן בתוך זה. הילד אמר לו, אבל זה שלי, אתה לא תגיד לי. ואבא אומר לי, אבל הוא צודק, זה באמת שלו. ופה, תאמר לי שגם אבא יתבלבל, ושכח שאתה האבא. אמרה לי פעם איזה אמא, אני החברה הכי טובה של הבת שלי. ואמרתי, אני שמח בשביל הבת שלך, שבמקום 32 חברות יש לה 33, רק הבעיה שאין לה אף אמא. וההיררכיה הזאת היא חשובה, כי כדי שילדים יוכלו לקבל, ללמוד, לשמוע, אתה צריך לדעת שיש מישהו שהוא מעליך, ואתה צריך לכבד אותו. ואני אומר למורים, תתעקשו על זה, שכשאתם נכנסים לכיתה, אז התלמידים עומדים, ואין דבר כזה לקרוא בשם פרטי למורה, כי כשאתה מבין שיש פה היררכיה, יש לך גם קצת יותר ענווה להקשיב ולשמוע, וכשלא, אז אתה מאבד את הצפון. אתה כבר לא תקשיב לאף אחד, כי אתה יודע הכל.
כן, האמת היא שיש גם, אתה יודע, יש דברים שנראים לנו כמו איזה מין מנהג שנועד לשקף איזו היררכיה, כמו נגיד לעמוד כשהמורה מגיע. אבל האמת היא שבתור מורה שהיה, שהיה גם בבתי ספר שעומדים וגם בכאלה שלא עומדים, הדבר הזה מין נותן הזנקה לשיעור. הוא לאו דווקא עניין של רק כבוד, אלא כשעומדים אז אתה כבר מוכן, אתה עם קשר עין, הרי אף אחד לא עומד לא יודע, תומן עיניו בשולחן. וכשיושבים, אז המורה יגיע. טוב, אז נמשיך את החוסר מעש מההפסקה. נכון, הסדר הזה, הכללים האלה עושים גם סדר בנפש. הם שמים כל דבר במקום שלו, ועכשיו אפשר להתחיל לעבוד. עכשיו, תראה, חשוב לי להגיד שיש גם איזשהו צד חיובי בזה שההיררכיה נהייתה קצת יותר גמישה. כלומר, אם פעם הורים היו יכולים אפילו להחליט בשביל ילדים שלהם אם הם התחתנו ובאיזה מקצוע הם יעבדו, העידן הזה נגמר. ופה יש צד חיובי בזה שאנחנו יותר נחליט לעצמנו. עם זאת, זה הפסד עצום. אם ההורים יהפכו להיות חברים, ואם המורים יהפכו להיות החוקים, וכבר אין מישהו שאתה יכול לשאת אליו עיניים, ווואלה, צריך פה להקשיב, יש פה מה לשמוע. אוקיי, אז איזה עוד דברים באמת, כי נגיד בערך הזה, אולי של היררכיה של זה, אני חושב שזה לא שערך שהחלפנו את המשמעות שלו, אלא איבדנו אותו. ערך שנטשנו אותו כמעט לחלוטין, לפחות בהרבה משפחות, לא יודע, אצלי פחות. אני התקלתי כבר בילדים שקוראים לאבא בשם הפרטי, וזה הפסד עצום, כי אתה מגדל פה, סליחה על ביטוי, ילד יתום. יש לו הרבה חברים שקורא להם בשם פרטי, והפסדנו פה את האבא. הרבה מהחבר'ה כשמגיעים לצבא, הם חוטפים את שוק חייהם. כי עד היום הם ידעו על זה שאתה מלך וכולם משרתים אותך, ופתאום אתה קולט שזה לא עובד ככה, וגם בעבודה זה לא יעבוד ככה. אני מציע להתחיל כבר בגיל הצעיר להרגיל אותם לדבר הזה. אבל בוא נלך לכיוון אחר לגמרי, וזה למשל נושא של מחויבות, שעל פניו מחויבות זה ערך בסיסי, להיות נאמן למשהו ולהתמסר אליו, אבל תשמע, משהו כאן השתנה. אני חושב שהצופים הוותיקים שלנו עוד יזכרו את הימים, שאם היית קונה טלפון סלולרי וחותם חוזה עם אורנג', היית עכשיו מחויב אליהם ל-36 חודשים. אם היית רוצה להיפרד מהם, היית צריך ממש גט ברבנות, היית מאבד את המספר שלך, היית מחויב אליהם. העידן הזה נגמר. היום זה לא פעם 36 חודשים, זה 36 פעמים ביום. אתה לא מחויב לשום דבר. והעניין הוא שזה לא נעצר רק בטלפונים, זה פולש לכל תחום בחיים. רק תחשוב איך זה ישפיע למשל על נושא של זוגיות. הן בעולם הדייטים והן כשמגיעים לשלב הנישואים. תראה, בעולם הדייטים בשביל שקשר יצליח, צריך להיות מוכן להתמסר אליו, להשקיע בו. אני שואל אותך, ברור שיצא עם בחורה, ובדייט ראשון היה בסדר. למה שהוא ימשיך לדייט שני, כשיש לו באפליקציה עוד 30,000 בנות פוטנציאליות? אתה לא מחויב, אתה לא מתמסר, אתה לא משקיע, אתה תחתוך ותעביר הלאה, וגם עם הבא בתור. אני אספר לך משהו על אבא שלי, הוא יצא לפנסיה לפני כמה שנים, הוא היה מהנדס אלקטרוניקה 42 שנה. הוא עבר בתקופה הזו 3 עבודות, פה עבד 15 שנה, 12 שנה, 15 שנה. תקשיב, אנשים היום בשבועיים עוברים 3 עבודות. עכשיו יש פה גם קצת חיובי, אני מודה. פעם אנשים היו גם תקועים הרבה שנים בעבודה שלא מתאימה להם, והיום בן אדם יותר מחפש מה נכון ומתאים בשבילי. אבל זה שאנשים לא מחויבים, הם מפסידים את ההזדמנות שיווצר פה איזה משהו של עומק, של משמעות. אני אגיד להורים שבינינו, רואים את זה הרבה בקטע של, אתה שולח ילד לחוג. בהתחלה זה תמיד קשה. אתה מכיר, בגיטרה הרבה נשברים שמגיעים לאקורד F, הם עוברים לפסנתר, משם לחליל צד. תקשיב, ראיתי ילדים, הם עברו את כל התזמורת, הם לא יודעים להגד על אף כלי, כי לא היו מוכנים להתמסר לשום דבר. אבל אם אתה רוצה באמת להצליח במערכות יחסים, בפיתוח של כישרון, אתה צריך מחויבות, ואין מחויבות. אבל זה קשור איכשהו לקטע הדיגיטלי, אז אולי בעולם ההיכרויות, עם להחליק ימינה או להחליק שמאלה, שיש כזה היצע גדול של בני המין השני, אז אוקיי, אז אולי שם באמת אתה, בגלל כל ההיצע, מבלבל אותך ואתה לא יוצר מחויבות, אתה לא אומר, אוקיי, זאת השכנה היחידה שיש לי,
נצא את עוד כמה פעמים, נמצא את העניין, אבל בעולם המוזיקה, בעולם הדברים האלה, כאילו נגיד, סתם, נגיד סבא שלי לפני 70 שנה, כשהוא רצו שהוא ינגן על איזה כלי, יש פה איזו השפעה דיגיטלית, או שזה משהו שהוא לא קשור דיגיטלי? יש לי שאלה מוזרה בשבילכם. איך זה שארצות הברית, שנולדה מתוך כמה מושבות קטנות, הפכה לאימפריה הגדולה ביותר בהיסטוריה? ואיך זה שרוסיה הסובייטית, עם כל הכוח והמשאבים, פשוט התמוטטה? התשובה היא לא טנקים או פצצות. היא נמצאת ברעיונות. ג'ון לוק כתב על זכויות קניין במאה ה-17. מונטסקיה המציא את הפרדת הרשויות. אדם סמית גילח שווקים חופשיים יוצרים אושר. הרעיונות האלה בנו את אמריקה, באופן ממשי. אבל אם הרעיונות כל כך חזקים, למה אנחנו לא מכירים אותם? זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לתקן בעל המשמעות פלוס. שיעור שבועי בזום, בכל יום שלישי, שבו נגלה את הרעיונות שבאמת מנהלים את העולם. לא תיאוריה יבשה. הקשר הישיר לחיים שלנו כאן ועכשיו. לרגע להשקה, 49 שקלים לחודש הראשון. רוצים לדעת איך באמת עובד העולם? הקישור בתיאור. מתחילים ביום שלישי, אני מבטיח שתסתכלו על החדשות אחרת לגמרי. העולם הדיגיטלי באופי שלו הוא מאוד זפזפני. כאילו אתה יושב על הספה עם השלט ואתה מעביר, אתה מרפרש, אתה עושה נקסט, והנפש כבר התרגלה לזה, שאנחנו מדלגים מדבר לדבר, לא שוהים באותו מקום. ואם משהו קצת הולך קשה, אז גם לא מנסים להיאבק עליו. היה איזה זוג שחגגו לא חתונת הכסף, חתונת הפלטינה, הם כבר איזה 1000 שנה ביחד. ואמרו להם, תגידו, איך החזקתם מעמד כל כך הרבה שנים? אז הם אמרו, אנחנו עוד שייכים לדור, שכשמשהו לא עובד, היו רגילים לתקן אותו ולא להחליף אותו. תיכנס לראות של מחסני חשמל, ותגיד להם, תשמעו, קניתי פה טוסטר לפני שנה, והוא לא עובד, איפה המעבדה שיעשו לי פה תיקון? הם צחקו עליך. שמה, אין מעבדה. שים בפח, תקנה אחד חדש. עכשיו תראה, הלוואי שזה היה נעצר בטוסטרים. זה ממשיך לזוגיות, זה ממשיך לעולם רוחני, זה ממשיך לכל תחום שהוא בחיים. וכן, אני מודה, יש פה גם את הצד החיובי, שאנחנו גם לא תקועים 1000 שנה בדבר שלא מתאים לנו. אבל השאלה, האם נותנים צ'אנס, האם מוכנים להתחייב, האם מתמסרים למשהו, או כשזה לא עובד, אתה ככה, ועברת הלאה. כן, אז אתה יודע, גם בעניין הזה אני אשאל, אם נטשנו את הערך הזה של מחויבות, או שהחלפנו את התוכן שלו. כי פה אפשר כאילו אולי להגיד שבעצם יש עכשיו מחויבות, אבל זה לא מחויבות לחוג, לבן זוג לזה, אלא זה מחויבות לעצמי. נכון, לעצמי ולמה שבא לי כרגע, למה שזורם לי, למה שהמצב רוח שלי, אפילו בתחום הזוגי, שהרעיון העמוק שלו, מנקודת מבט יהודית, זה לכרות ברית, no more. שים לב לשפה, אנשים אומרים, מחפשים אהבה. הם לא מחפשים בת זוג, הם לא מחפשים זוגיות, הם לא מחפשים חתונה, הם לא מחפשים קשר, הם מחפשים אהבה. שמה זה אומר? איזשהו רגש סובייקטיבי שלי. אז אם כרגע היא עושה לי את זה, אז סבבה. ואם מחר כבר לא, נקסט. אני מעביר לאהבה בתור, מה הסיכוי שאני אמצא ככה אהבת אמת, שיום אחד אני אכרות ברית, שיהיה לי זוגיות, זה פחות ופחות מצליח לקרות היום, אנחנו רואים את זה. תראה, אבל אפשר גם להגיד לגבי ההלכה, שאולי ההלכה והתורה דווקא זורמות מנטיות הפוסט-מודרניות האלה, בזה שאין פה חתונה קתולית. באמת, כל מי שמתחתן, גם אברהם אבינו וגם אנחנו, יכולים אחרי 2-3 להחליט, מציתי, זה לא, אין פה מעבדה של תיקונים, הולכים הביתה, ולא חתונה שעכשיו עד שהמוות יפריד בינינו. אתה צודק, נקודת המבט היהודית, גם הפעם, היא מאוד מאוזנת ומורכבת. כלומר, מצד אחד, נישואים זה דבר שיש ממנו דרך חזרה, ואפשר להתגרש אם זה ממש לא הולך. מצד שני, זה לא בא בקלות בכלל. הרי כל הרעיון של הכתובה ושבן אדם חותם פה על סכום של כסף, תקשיב אחי, זה לא שמחר תחזור עצבני מעבודה, והקבוצה החביבה עליך הפסידה, הודחה מהמונדיאל, ונשרף האוכל, ותגיד הכל באשמתך, זה לא עובד ככה. התחייבת כאן למישהי, יש פה כסף, יש פה תהליך, בסוף מזבח מוריד עליו דמעות, אז כאילו יש כאן את שני הצדדים. אפשר לחתוך את זה, אבל זה לא בקלות, צריך למצות קודם כל טוב את האפשרויות, לפני שאנחנו עוברים הלאה. אולי ולא רק בגלל הכנס הכספי. זאת אומרת, זה לא שנפרדים בלי פיצויים, זה האמת היא,
בזמנו אני זוכר שלמדתי איזשהו קורס בעברית, בבני משפחה, אצל פרופסור וסטרייך, והוא ממש הראה איך במדינה אחרי מדינה ברחבי העולם, הפכו את עניין הגירושין למשהו שהיה צריך קודם כל להכריז מי אשם בגירושין, כמו בהלכה, למשהו בהסכמה. עכשיו, הרב חיים לבן אומר על זה משהו שאני מאוד אוהב, שבעצם כל חוזה שכירות, הוא לא ניתן להפרה בפחות מהזמן. זאת אומרת, חוזה שכירות אפילו הכי קצר, שהוא לא סאבלט, הוא ל-12 חודשים. עכשיו, אתה אומר, לא בא לי, אני לא רוצה. לא, אתה צריך להישאר בחוזה שכירות הזה עד הסוף. אז אמנם לנישואין אין תאריך פג תוקף, אבל אתה יכול בכל רגע להפסיק, כן. וכבר לא מכריזים, רגע, יש פה אולי שם, הוא יישא בכתובה, זאת אומרת, אם הבעל חזר עצבני בגלל שהקבוצה שלו הודחה מליגת האלופות, אז הוא יישא בכתובה, אבל אם האישה, אתה יודע, לא מתפקדת מבחינה זוגית, היא עצבנית, היא גרמה לגירושין, היא לא הלכה, הייתה מוכנה ללכת לטיפול, אז היא תאבד את הכתובה. זאת אומרת, כן. כבר אין את האלמנט הזה שאומרים, לא, הגירושין יהיו כשצד אחד מהם הוא הלא נפגע, וצד השני הוא המפצה. תראה, הייתה לי חוויה מביכה. זה היה ראש השנה בפתח, ואמרתי, זכיתי לחתן כמה מאות זוגות בשנים האחרונות, אני אשלח להם הודעה, אתה יודע, שיהיה לכם שנה נפלאה של אהבה, של זוגיות מלבלבת. עמדתי לשגר את ההודעה, ואז אשתי אמרה לי, שנייה, לפני שאתה שולח, אתה כל כך בטוח שהם עדיין נשואים, שאתה מאחל להם זוגיות פורחת? אמרתי לה, ברור, את יודעת איזה ברקים, איזה אורות, איזה לבבות, עפו שם בחופה, חימוקים ונשיקות. קיצר, לא הקשבתי לה, שלחתי. גם הפעם היא צדקה. אחרי כמה רגעים התחלתי כבר לקבל את הריקושטים. אתה יודע שחשבת עלינו יפה שאתה זוכר, אבל עידו ואני כבר לא... תקשיב, תמיר, מאז הפסקתי לאחל זוגיות מלבלבת. אני רק מאחל בכללי שתצליחו בכל מעשיכם. עכשיו, אני אומר את זה פה בכאב, שדבר כל כך משמעותי, איך הם אומרים שמה בחתונות בסרטים, עד שהמוות יפריד בינינו, בדרך כלל עד שהיא תעשה לו את המוות, או שהוא יעשה לה והם ייפרדו. זה עצוב כמה קל להתיר את הדבר הזה. עכשיו, נחזור שנייה לנקודת המבט היהודית. תראה, יש מחויבות שבזכותה אפשר גם לגלות עומקים נוספים. אנחנו קוראים את אותה פרשת שבוע שקראנו לפני שנה, לפני שנתיים, וגם עוד שנה ועוד שנתיים. אנחנו עושים את אותו ליל הסדר שכבר עשינו, את אותה תפילה. תקשיב, עשיתי פעם חשבון, יהודי שמתפלל 3 תפילות ביום, הוא מספיק בימי חייו כ-80,000 תפילות 18. זה מספר בלתי נתפס. עכשיו, זה שוב ושוב אותם המילים. מפה אנחנו מבינים גם למה זה כל כך קשה להרבה אנשים להתפלל. מצד שני, האם באמת זה יהיה לחזור בריפיט, לדקלם בטייס האוטומטי את הטקסט, או שזה יאתגר אותי למצוא באותם המילים עומק נוסף. להביא את עצמי לא רק כפה שממלמל, אלא כבן אדם שנפגש עם אלוקים. זה מכריח אותנו לא להישאר בפני השטח, אלא המחויבות הזאת גורמת לנו להיכנס עמוק יותר, ולגלות פה עוד רבדים, וזה כבר תלוי בנו. לגמרי, איזה עוד ערכים השתנו, קיבלו פנים חדשות, חוץ מהמחויבות שדיברנו עליה עכשיו? בוא נדבר על עמל. הגעתי לכאן, לירושלים, אליך מפתח תקווה. לקח לי 60 דקות. די מהר. תקשיב, אם לפני 100 שנה הייתי צריך להגיע מפתח תקווה לירושלים, היה לוקח לי איזה שבוע על חמור. פעם דברים לקחו הרבה זמן, וגם דרשו המון אנרגיות. אני חושב על להכין ארוחת צהריים. תבין, לקחת את התרנגולת אל השוחט, אחרי זה למרות את הנוצות, תנקות, יוצאת הנשמה. היום, אתה שולף במקפיא, שם במיקרוגל, תוך 90 שניות יש לך אחלה ארוחת צהריים, שניצל, צ'יפס וקטשופ. מצד אחד, זה נהדר. אני מודה לאלוקים שלא נולדתי לפני 100 שנה. מצד שני, אני פוגש 10,000 בני נוער בשנה. ואני רואה הרבה חבר'ה, והאמת היא, עזוב בני נוער, אנחנו אוהבים לדבר עליהם, גם אנחנו מבוגרים. התרגלנו לזה, שהכל חייב להיות מהיר, ידידותי למשתמש, ובלי להתאמץ. ואז ברגע שיש משהו שקצת דורש מאמץ, אנשים מהר מאוד קופצים למסקנה, אז זה לא בשבילי, אני לא בנויה לזה. אני יורד ל3 יחידות, אני עוזב את התיכון, והאמת היא שאדם לעמל יולד זה לא כללה. הפסוק הזה זה סוג של ייעוד. כן, צריך לעמול ולהתאמץ. כי תראה, בדברים החשובים בחיים אין קיצורי דרך. מי שרוצה לבנות מערכת יחסים,
מי שרוצה עולם רוחני, מי שרוצה לפתח כישרון. אם הוא לא מוכן להתאמץ, זה לא יעבוד. ומי שמתמכר למהירות ולקלות, אז הוא פשוט יפסיד את הדברים המשמעותיים בחיים. אני רואה בקטע של סבלנות למשל. אתה יודע, מכל מלחמות ישראל, תגיד לי, אתה מה המלחמה החביבה עלינו, שהכי עושה לנו את זה? 6 ימים. 6 ימים, למה? בגלל התוצאות? לא? בסופו של דבר, תמיד ניצחנו כך או אחרת, אבל הזמן, 6 ימים, תקשיב, שבשביל העשירי, קרה מה שקרה באותו שמחת תורה שנהפך לנו ליום שחור, היינו בהלם. אבל אמרנו, אוקיי, עם ישראל, זה עם של גיבורי על, עברנו כבר מלחמות, אנחנו ננצח גם הפעם. תוך איזה 6 ימים, גג שבועיים, איכי סנואח, כבר לא איתנו, נשרה. תגיד לי, כמה זמן עבר מאז? נכון ליום זה, אנחנו זה 1.5 שנה מאז שזה קרה. כמה זמן זה עוד ייקח? אלוקים יודע. השאלה אם יש לנו את הסבלנות, השאלה אם אנחנו מוכנים להתאמץ. ופה, תראה, הבשורה הטובה שזה שריר. הבשורה הטובה גם שהמציאות מראה שכן. זאת אומרת, אולי ב3 יחידות וזה, ובעמל של בני הנוער, אז הם מוותרים וזה. אבל יש הרבה בני נוער עם כל מיני תחביבים שמאוד חשובים להם. הם משקיעים שם את הנשמה. מילואימניקים שלנו, מעל 400 ימים מילואים חלקם, נותנים את הנשמה כפשוטו. לא אמרו, בגלל שזה קצת קשה, נפרוש, זה, לא נגיע. אנחנו רואים דווקא... לגמרי, אנחנו עם של גיבורי על, ואני גם מאוד מאמין בנוער שלנו, כשמשהו באמת חשוב להם, הם יהיו מוכנים להתמסר לזה. יש לי בן, הוא חושב על הרישיון, הוא עובד וקם מוקדם בבוקר, וחוסך שקל לשקל וכו'. כן, הם מוכנים להשקיע. עם זאת, יש הרבה דברים שהם חשובים, אבל בעיניו של צעיר ממוצע לא מספיק חשובים, אז הוא לא מתאמץ. אבל מעל זה, כן, יש את הנטייה הזאת, שדברים חייבים להיות, מהר ובקלות. הגיעו אלינו קרובים מארצות הברית, הם אמרו לי, here in Israel you don't have patience. אצלנו באמריקה, אתה מחכה ברמזור, ומתחלף לכחול, לירוק, לאדום, סבלנות. here in Israel, עוד לא יתחלף לירוק, ההוא שמאחורה כבר צופר לך, אין סבלנות. אז בסדר, יש בזה גם קצת חיובי, אנחנו דוחפים קדימה וכולי, וגם אני בעד שמה שיכול להיות בקלות לא צריך להיות בכוונה קשה. ועדיין, האם אנחנו כאלה שמוכנים לעמול ולהשקיע ולהתאמץ, כי בלי זה את הדברים החשובים באמת לא נשיג. כן, תראה, האמת הרבה מאוד מהניסיון שלך הוא עם בני נוער והוא עם מתבגרים וזה, אבל באמת אני חושב בני נוער, הם פשוט נמצאים באיזו מין סיטואציה שהם רק לקוחות מול ההורים, נילי תקנילי, ולקוחות מול בתי העסק של אותו אחד עם הכוס קפה שרוצה שיתקנו לו עכשיו את המסך, ואפילו לא אומר שלום, ולקוחות בוולט, ולקוחות, הם כל מיני לקוחות, הם כל מיני משרתים אותם, אבל ברגע שהאנשים האלה יוצאים רגע אחד לשוק העבודה, ולצערי יש איזו הגבלה מטופשת על כניסה לשוק העבודה, אני לא זוכר אם זה 16 או 14, אבל למה יש את ההגבלה הזאת? ברגע שנגיד אני פה שטפתי את הרכב לקראת פסח, את ילדים אפילו חלקם לא בכיתה א', התקבצו כמה אחים, אמרו אנחנו עושים שטיפה, ביקשו מאבא אמא לפרסם בקבוצות וואטסאפ הזה, להגיע לחניה שם ושם והם רוחצים את הרכבים. והילדים האלה נתנו שירות טוב. וברגע שאתה יוצא מתודעת הלקוח, גם בבית שיש לך תפקיד, וגם ללכת לעבוד, כי אחרת לא יהיה כסף לשום דבר וזה, וכאילו ההורים נותנים לך את המינימום הנדרש, אבל כל דבר שאתה רוצה אקסטרה אז מהכסף שלך, וגם שנעודד את זה, כן, שילד יצא לעבוד, שילד לא יפחד מזרים, כלומר כל האימון הזה יכול לבנות תודעה שהיא הרבה יותר שירותית, ונכון, יש את המקום שבו אני חסר סבלנות, אני רוצה שירות כאן ועכשיו, ויש את המקום שבו אני נותן שירות והלקוח תמיד צודק. אתה מרים לי להנחתה לגבי הערך של אינדיבידואליזם. יש משפט מדהים שאמר רבי מאיר, אחד מחכמי המשנה, שמפנה את תשומת ליבנו לתופעה טבעית, אבל שיש לה משמעויות עמוקות יותר. כשתינוק בא לעולם, הידיים שלו תמיד קפוצות. כשאדם עוזב את העולם, אומר רבי מאיר, הידיים שלו פשוטות. מה המשמעות של זה? כשתינוק בא לעולם, הוא מתרגל מאוד להתרכז באני שלו. הוא מתרגל, כמו שאמרת, לתודעת לקוח.
במשך שנים משרתים אותו, כלומר, מחתלים אותו, מלבישים אותו, מאכילים אותו, מסיעים אותו, הוא לא צריך לנקוף אצבע. אנחנו תקווה שיום אחד הוא יפקח את העיניים ויבין שכדור הארץ לא מסתובב סביבו, שיש עוד אנשים חוץ ממנו, והוא צריך לקחת אחריות, הוא צריך לחשוב עליהם, הוא צריך להתחשב בהם. האם כל המבוגרים שאנחנו מכירים עשו את הסוויץ' הזה? לצערנו לא. הדוגמה התנכית הבולטת זה אותו שר בכיר בממלכת פרס, שכשהמלך שואל אותו, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? אני רוצה לצ'פר מישהו. מה אתה אומר? יש לך רעיון? לאמן האגגי לא היה ספק לרגע, שאם רוצים לצ'פר מישהו, זה חייב להיות הם אלה שחושבים שכדור הארץ מסתובב סביבם, וכולם צריכים לשרת אותם, ומספיק יהודי אחד שלא קורע ומשתחווה, ואז כל זה איננו שווה לי. ותראה, לצערי, הרבה ילדים היום גדלים בבית שחיים שלי, כפרה, הכל עושים בשבילו, הכל מגוננים עליו, הוא לא צריך לעבוד להרוויח שקל, ואז יקרה מה שתיארת, כשילד כזה יצא לעולם, זה יתנפץ בפרצופו, כי בעולם זה לא עובד ככה. יש עוד אנשים, אתה צריך להתחשב בהם. אני חושב שאחת המתנות הגדולות שהורים יכולים לתת לילדים, זה לרתום אותם. לדעת שבבית יש לא רק זכויות, אלא גם חובות, ואתה צריך לקחת את אחותך קטנה מהגן, ופה בבקשה תארחי את השולחן, וגם לעבוד בשביל דברים. אני זוכר שהלכתי פעם ראשונה עם הבת שלי בת 5 לכספומט. היא הסתכלה בתדהמה איך השטרות יוצאים מהקיר, ואמרה, בא עוד, שיביא עוד. היא לא קלטה שזה יוצא מאיפשהו, ומישהו אמור לשלם על זה, ומישהו הזה זה אני. עד שנער לא יתחיל לעבוד, ואתה צודק, לא צריך לחכות לגיל 18 בשביל זה, יכולים בנות תוצאות בייביסיטר, ופה ישטפו מכוניות, עשו כל מיני דברים, אני חושב שזה מתנה בשבילם. ואני אומר להורים, אני יודע שהרבה פעמים אנחנו מעדיפים לעשות לבד, ולא לבקש מהם, כי הוא יעשה פרצופים, והוא יגיד תבקשי ממנה, ולמה את אומרת לי, אני כבר מעדיפה לעשות זה לבד. תקשיבי אמא יקרה, למען הבן שלך, עדיף שתתעקשי שהוא יעשה את זה. למה? כי את לא רוצה לגדל פרזית בבית. את לא רוצה לגדל סוציומט, אלא מישהו שתורם ונותן, ואני אגיד גם יותר מזה, הוא יהיה הרבה יותר שמח בחיים. הוא יהיה אדם שירגיש בעל ערך בזכות זה שהוא נותן, ולא שכולם משרתים אותו. אני חושב גם שהרבה הורים כאילו מגיעים לערב כבר שחוקים, כבר עייפים, ולא רוצים מלחמות מיותרות. נגיד, סתם לי יש ילדים רק קטנים, עד גיל 7, אז בדי פעם הילד אומר, חסר לי מזלג. אז תביא. עכשיו, ברור לי שיותר קל לי מאשר לענות לו, להביא לו את המזלג. זה ברור שהיא, נגיד, ילדה בת 5, עכשיו להביא מזלג, יכול להיות שבכלל לא מגיעה לגובה של המגירה, היא אולי לא רואה, אולי היא תפיל משהו בדרך וזה, או היא פולה המזלג על הרגל, לא יודע. יותר קל לי להביא לה. אבל אני פשוט, נקרא לזה, אין לי סבלנות בשביל לגדל ילדים שהם, דבר שני לא יודעים להקשיב, דבר שני שמרוכזים רק בעצמם, כלומר אני אומר, אוקיי, אז אני אחווה לכם את המלחמה הזאת, מלחמות כפולות, יכול להיות שהיא תביא מזלג מהחלבי בטעות, ונצטרך להכשיר אותו, לא משנה, העיקר לבוא ועכשיו לפתח את ההרגלים הקטנים האלה, ואני לא יודע אפילו אם זה חוקי, אבל לא, נראה לי זה חוקי. כשאני מקפיץ ילדים בבוקר לגן, למעון, אז יש לי ילד בן 3, וילד בן 3, אני פותח להם את הקוד לו ולילדה בת 5, והילדה בת 5, כשהולכת בעצמה לגן, היא לוקחת יד ביד את הילד בן 3, בתוך המעון, בתוך שבילי המעון, בתוך הזה, יורדת איתו קומה, יגידו, רגע, הוא עלול ליפול במדרגות, וזה, ואולי זה לא חוקי, אבל אני רוצה להרגיל אותה לזה שגם לה יש תפקיד. אני מסיע אותה לגן, כמו נהג בוס חמוד וטוב, אבל אני רוצה לפתח אצלה את תחושת המסוגלות. כן. נכון? והיא שמחה, היא חוזרת מחויכת, היא אומרת, כן, לקחתי אותו, והמטפלת אמרה שחזר חיתולים, וזה, כאילו, יש לה תפקיד. ממש. אני לגמרי מבין את הקושי של הורים, ואני גם חושב אבא ל5, ויש לי מועדון הורים, ואני רואה את השאלות ואת הקשיים, שלפעמים קשה לנו לשמור על הכלל הזה, שלא לעשות בשביל ילד, מה שהוא יכול לעשות בעצמו. בעיקר שעות הבוקר. אתה מכיר את זה, את הלחץ שצריך עכשיו להספיק ולא יוצא את כל הסנדוויצ'ים והבגדים וכולי, וכבר אני אומר, בוא אני אתקתק אותו, אני אלביש אותו, אני ארגן לו, אני אכניס לו לתיק. וזה בסדר. תראה, אלוקים נתן ילדים לבני אדם, לא לסופרמנים. אנחנו בני אדם, ולפעמים קשה לנו, ואפשר לפעמים. עם זאת, הקו המנחה
צריך להיות להאמין בילדים שלנו וביכולת שלהם, ואחת המתנות הכי גדולות זה לתת להם את החוויה הזאת של המסוגלות, של לקיחת אחריות, של דאגה לאחים שלהם. ילד כזה הרבה יותר יאהב את המשפחה שלו, את הבית שלו ואת עצמו. שאלתי כמה פעמים בני נוער, מי אוהב יותר? הורים את הילדים או ילדים את ההורים? הם ענו נכון? הם ענו נכון. היו מספיק כנים להודות שההורים אוהבים אותנו יותר. על פניו זה מפתיע, כי אחרי שההורים נותנים לילדים כל כך הרבה, לא היה ראוי שהילדים יאהבו אותם הרבה יותר, אבל זה בדיוק העניין. מי נותן יותר? הורים לילדים או ילדים להורים? ברור שהורים נותנים לילדים יותר. תבין, עוד לפני שהבחורצ'יק הזה נולד, אמא שלו סחבה אותו 9 חודשים בבטן, בחילות, הקאות, צירים. עשיתי פעם חשבון, תמיר, שלחתל ילד אחד זה בערך 1,800 פעם. אני יודע, אתה עושה עכשיו חשבון, יש לך 4 ילדים, נכון? כמה פעמים אתה חיתלת עד היום? להרים את המוצץ, ואתה יודע, זוג צעיר, נורא מתלהבים, כשמוצץ נפל לרצפה, מה עושים? מרימים מחטאים. במים רותחים, אבל זה רק ילד ראשון, נכון? בילד השלישי אתה כבר נרגעת, אתה מנגב על הילד הראשון כך. כמה אנחנו משקיעים בילדים? אפילו לא מנגב. זה... לא, צריך למנוע אלרגיות. לא, באמת. ככל שאתה שומר על ילד יותר סטרילי, ככה יש יותר אלרגיות. כן, אפשר תצדוקים לכל דבר. עזוב. כמה אנחנו משקיעים בילדים, ככה אנחנו אוהבים אותם. כמה ילדים משקיעים בנו, ככה הם אוהבים אותנו. עכשיו, מה ההשלכה של זה? ככל שילד הוא טיפוס שנותן יותר, לכיתה, הוא יהיה בוועדת קישוט, היא תיקח תפקיד בה, הם יותר יאהבו את הבית ספר, הם יותר יאהבו את המדינה, הם יותר יאהבו את עצמם. אני אספר לך, הייתי פעם בבר מצווה, והאבא של הילד הוא שם נשא דברים, והוא אמר, אני רוצה לאחל לך, בני היקר, שאתה תהיה מישהו. שהם לא הבינו מה זה מישהו, מה הקשר. אז הוא הסביר, שהרבה פעמים בחיים, כשצריך לעשות איזה משהו, להביא ספסל, להדליק את המזגן, אז אנשים אומרים, שמישהו יעשה את זה, מכיר? שמישהו יערוך את השולחן, שמישהו יקפוץ לסופר. אני רוצה, בני היקר, לאחל לך שאתה תהיה המישהו הזה. אל תחכה שמישהו אחר יעשה, אתה תהיה המישהו. ואני באמת שואל, לא הרבה יותר כיף לחיות בבית שכל אחד מוכן להיות מישהו? לא הרבה יותר כיף לחיות בעם, במדינה שכל אחד מוכן להיות מישהו? והאמת היא שאנחנו מדינה כזו. כי כשבשביל העשירי קרה מה שקרה, כמה אנשים נכנסו לרכב ונסעו דרומה כדי להציל, חלקם לא חזרו, אבל הם היו מוכנים להיות מישהו. לזה אנחנו רוצים לחנך את הילדים. ובעולם שעסוק בלסגור את הידיים, כי האינדיבידואליזם ואני בעצמי וכולי, צריך לשים לב, אנחנו לא מאבדים את היכולת הזאת לראות את השני. תראה, אנחנו כבר מדברים על באמת התרבות המודרנית וזה, אז אולי המהפכה הכי גדולה שנכנסה זה בעצם כל עניין הצילום. אני זוכר שאני זה 2003 חזרתי מסינגפור, שככה הייתה מעצמת אלקטרוניקה מאז ומעולם. חזרתי עם מצלמה דיגיטלית ראשונה, שהאמת היא, יש לה גם הייתה אפשרות לסובב את כל המצלמה ולקבל סלפי. וממש היה ככה פלא בתיכון, הקדים את זמנו. וכשלא, כתבתי דפים, כשלא פספסתי איזה שיעור או משהו בזה, צילמתי, וזה היה לי דיגיטלי, יכלתי במחשב להעלות את זה אחר כך, לא הייתי צריך להעתיק או להשתמש במכונת צילום, זה היה ככה... הצילום זה דוגמה מרתקת איך מהפכה טכנולוגית חוללה מהפכה תרבותית ונפשית, ושוב, מתחת הרדאר שלנו. הרי כשהכל התחיל, מי שרצה תמונה היה צריך ללכת לסטודיו, ושם הצלם מאחורי הווילון הזה, אתה זוכר, היה נכנס. טוב, זה במאה ה-19, מאחורי הווילון הזה. כן. השלב הבא היה, כשפותחו מצלמות, חברת קודק, שגם אדם רגיל יכול לרכוש מצלמה, זה היה מאוד יקר, ודאי מצלמת וידאו. אני זוכר בתור נער שפעם ראיתי איזה מישהו שקנה מצלמת וידאו, איך קינאתי בו. כאילו זה לא רק באולפן הטלוויזיה, הוא יכול בעצמו לעשות סרט וידאו. השלב הבא היה שאתה לא צריך לקנות מצלמה בשביל להיות צלם, כי בתוך הטלפון שלך כבר מובנה בפנים. השלב הבא היה שהמצלמות כל כך משתכללות, זה גם סטיל, זה גם וידאו, וזה גם סלפי. כלומר, אני לא צריך לבקש, אחי, אתה יכול פה לצלם אותנו ליד המפל? אתה שם לב, אף אחד לא מבקש ממישהו שיצלם אותו. אנחנו עכשיו עושים את זה, וזה מהפכה טכנולוגית. אבל ההשלכות שלהם מרחיקות לכת בתחום הנפשי והתרבותי בכמה דברים. א', הפכנו כולנו להיות עיתונאים. אנחנו כבר לא נוכחים, אנחנו לא חלק מהאירוע, אלא עסוקים
לתעד אותו. אני רואה את זה כרב שיוצא לי לערוך חופות, וזה תמיד מרגש לעמוד עם הזוג המתוק מתחת החופה, ואני מסתכל על הקהל ושמתי לב לתופעה, כמה צלמים יש בחתונה. אז ספרתי, יש 3 בתשלום ובערך 500 בהתנדבות, כשהשיא היה שפעם אחת באמצע החופה, החתן מכניס את היד לכיס ואומר לה, ממי, תעשי חיוך. חשבתי לעצמי, ריבונו של עולם, אתה מתחתן, פעם בחיים, שילמת כבר לצלם, תהיה פה, תחווה. הייתי בהופעה של ישי ריבו, אתה רואה שם אדם, הוא 1.5 שעה עובד, מחזיק את הטלפון ומצלם. באמת אבל להגיד לו, תקשיב אחי, יש ביוטיוב כבר כאלה שצילמו באיכות יותר טובה ממך. הגעת, לא כדאי שתהנה קצת מההופעה? אבל התמכרנו לאובססיה הצילומית הזאת. כל אירוע לא צילמת, לא היית. אם אתה לא צלם, אתה לא קיים. ומחמיצים פה את ההיות, את הנוכחות, את החיבור אל העניין. זה היבט אחד. ההיבט השני שיש פה בצילום, זה איך זה משפיע חברתית, זאת השאלה. כן. אז זה משפיע מאוד חברתית, כיוון שזה לא שאדם מצלם ושומר לעצמו, אלא הוא גם עוסק בזיכוי הרבים, בלשתף את כל העולם, תוך שנייה הוא כבר מעלה את זה. ואז, בלי להרגיש, אז כל החשיבה שלו מיינדד לזה, שזה לא רק יהיה לי מזכרת נחמדה מהאירוע, אלא איך עכשיו כולם רואים איפה אני נמצא, ומה זה יעשה להם. עכשיו, סתם תמונות, הן לא שוות שום דבר. אתה צריך כבר שהתמונה תהיה יותר פרובוקטיבית, יותר חדה, יותר... אז משתמשים פה בלביים ובפילטרים. יש המוני בני נוער שעסוקים בלתחזק זהות בדיונית שלהם ברשתות החברתיות. אם תיכנס לאינסטגרם שלהם, אתה תראה אותם תמיד שמחים, תמיד זוללים, תמיד מתפנקים, תמיד במקומות הכי יפים. ואם תפגוש אותם בחיים, אתה תפגוש ילדים עצובים, ילדים בודדים, ילדים שלא מצליחים להסתדר עם מישהו אחר, וגם לא עם עצמם. אבל הם משדרים תדמית, הם כאילו מחזיקים משרד יחסי ציבור, שהם מתפעלים אותו, ועולם הרשתות החברתיות, הוא כמובן מתגמל אותם, בלייקים ושיתופים וכו'. וכשאני חושב על אותו מלך פרס, שעושה משתה לא נורמלי, ומשקיע בו מיליונים, כשהמטרה שלו זה, איך כתוב במגילת אסתר? בהראותו את עושר כבוד מלכותו. היה חשוב לו, שופוני, תראו, תסתכלו עליי. אז תשמע, תמיר, פעם זה היה מלך פרס, היום זה כל ילדה בת 14, שיש לה אינסטגרם וטיק טוק, ומעלה סטטוסים, אז כל הזמן חיים בתודעה הזו, תסתכלו עליי, תראו אותי. כמה קנאה זה מעורר אצל כל מי שמסתכל, כי הרי הסטורי של השכן הוא ירוק יותר, ואז אתה מפספס כל הזמן את החיים שלך, ואתה מרגיש אצל כולם כזה כיף, ורק החיים שלי אפורים ומשעממים. כן, האמת, שבוע שעבר, ובכלל הייתי ככה קצת חולה, סטרפטוקוק, לא נעים, ולא צילמתי שום, כאילו, שום סלפי, שום אוי אני חולה, שום דבר על הרשתות החברתיות, מבחינת העולם בחוץ, אז לא רגע שיש לי גם מפעל תקשורתי, אבל מבחינת העולם בחוץ, אף אחד לא יכול לדעת שיש לי איזו ירידה, שאני פתאום אחר במיטה, כואב לי, הלילה עבר ממש רע, הלכתי לרופא בקושי עם יכולת לדבר, גם זה ירד למתארי הכל, היה ממש לא נעים. ואנחנו מצלמים רק מה שטוב, לא שום דבר מהדברים האלה של הירידה. נכון, וממילא התמונה שמתעצבת בראש אצל קהל האנושות שצופה בזה, שזה החיים. החיים זה פינוקים, זה הצלחות, זה מופעים משגעים, זה מסעדות, זה טיולים לחול, זה רגעי השיא, זה לא רגעים של להכין שיעורי בית, זה לשטוף את הבית, זה לעזור לילדים, לא. לצד זה יש היבט נוסף, וזה נושא הפרטיות. אנחנו מדברים פה על ערכים, כולם ידעו שפרטיות זה ערך, ואסור לחדור לפרטיות של מישהו אחר. לא עוד, אנחנו חיים בעולם, שבו הפרטיות הפכה למילה מגונה. המחיצה בין רשות היחיד לרשות הרבים קרסה, בגלל ריבוי המצלמות, והנטייה לשתף, אז אין עוד רגעים פרטיים. תראה, לפני 20 שנה, הצעתי נישואים לבחירת ליבי. זה היה רגע פרטי, בליל פורים. היינו רק שנינו על הספסל, רגע שיהיה לעד נצור בלב של שנינו. לא צילמנו את זה. לא שיתפנו את זה בפייסבוק, הוא היה בחיתוליו, לא משנה. אבל גם אם היה, זה היה רק שלנו, וזה תמיד יהיה רק שלנו. No more. היום,
אם לא הצעת לה את זה בהפקה מטורפת, על פסגת ההר, עם שטיח אדום, ואפקטים. וצילום כמו שצריך. וצילום בכמה זוויות, וזה בלייב בפייסבוק, וקיבלת כך וכך אלפי תגובות ושיתופים, ויואו, אני מתה, איזה חמודים. אז כאילו זה לא קרה. ובעיניי, זה לא רק החמצה, זה חילול של הרגע. כי העוצמה הגדולה של הרגע הזה, זה כמו קרן לייזר. כשזה חד, כשזה ממוקד, זה זה. וכשלא, זה כמו לקחת איזה סוד ולפזר אותו, להשפריץ אותו. אני חושב שהרבה צעירים היום לא יבינו מה אני אומר עכשיו. זאת אומרת, זה כל הקטע. זה כל הכיף. זה מה שטוב בזה. ומפספסים את העוצמה הזו של הלייזר, של המיקוד, של הסוד, שהוא רק שלנו. תראה, אבל נגיד, אם אנחנו מסתכלים על פרטיות, אז לפחות בחיים שלך ובחיים שלי, אני חושב שהפרטיות הזאת מחוללת לחלוטין. אני בטוח שיצא לך ללכת לחופשה עם הילדים, עם משפחה פה בארץ, ואמרו לך שלום, 20, 30, 100 איש במקום שבו היית. רצית חופשה עם הילדים, ובגלל שאתה מוכר, אז כל הזמן זה. הייתי לפני שבועיים באשקלון, עם אחי שהגיע סוף סוף מארצות הברית, והמשפחה הגרעינית וזה, אני מקבל כמה הודעות, כאילו, אחרי כמה שעות ראיתי אותם במסנג'ר, פתאום, מה, אתה אשקלוני? מה זה? אמרתי, איפה ראית אותי? תבוא, תגיד שלום. זה. אנשים כאילו מכירים, אז הם באים ואומרים, וכבר אין את האנונימיות. זאת אומרת... יש מחיר לפרסום, וכל מי שנכנס לעולם העשייה הציבורית צריך לדעת שיש לזה משמעויות. אני כבר לא מדבר על כמה פוליטיקאים... גם לא טובות. ממש. יש כאלה שגורמים מסוימים עסוקים לא בוא תעשה איתי סלפי, אלא למרר להם את החיים בגלל העשייה הציבורית שלהם. אז יש מחיר לפרסום. אני עוד מתגעגע בהיבט הזה לתקופת הקורונה, שאז היית עם המסכה הולך ברחוב, אף אחד לא מכיר אותך, זה היה משהו נחמד באנונימיות הזאת. עם זאת, רוב האנשים הם לא מפורסמים, אבל הם נורא מתאמצים להפוך את עצמם למפורסמים. ותראה כתבות בעיתונות על כל מיני אושיות פייסבוק ויוטיוברים, ואיך מתארים אותם, מה הרזומה שלהם, שפלוני מתחזקת חשבון אינסטגרם עם 500,000 עוקבים. עכשיו, אתה מסתכל על האישיות שלה, על התוכן שלה, על הבשורה שהיא מביאה לעולם, תקשיב תמיר, זה כלום מזוקק. כאילו, אם היה פה איזה תוכן, הוריד אותו בעריכה. זה אפס בהתגלמותו. וכל מיני יוטיוברים שעסוקים בשטויות, ותשמע, יש להם לא מעט עוקבים ולייקים, לא כולם זה על המשמעות, זה כל מפגע, זה תוכן וחשיבה. הרבה פה, זה כלום בריבוע, ותראה כמה תשומת לב ולייקים זה גורף, והרבה צעירים רואים את זה, ובא להם להיות מפורסמים. אתה מבין, אתה שואל ילד, מה אתה רוצה כשתהיה גדול? והוא יגיד לך, מפורסם. כאילו זה מקצוע. אבל מפורסם, חמוד שלי, בזכות מה? מה אתה תעשה? מה אתה תיתן שבגללו אתה תהיה מפורסם? זאת השאלה. כאילו, זמר מפורסם, כדורגלן מפורסם, לא יודע, אומן מפורסם, או סתם מפורסם. כן. אבל כל זה רק אמצעי, אם יש לך בשורה להביא, ואם לא, אז עדיף שתישאר אנונימי. כן, האמת, יש בזה הרבה ברכה. סתם אני חושב, הרבה פעמים, אני בטוח שזה קרה לך עשרות ומאות פעמים, שאתה הולך להתפלל באיזשהו בית כנסת, שהוא לא הבית כנסת שלך, ואז אתה בטח מרגיש את העיניים, מסתכלות על איך אתה מתפלל, מה אתה בדיוק עושה, האם היית הכי מרוכז באותו בוקר, זה מין כזה, זה סוג של יראת שמיים שהיא לא יראת שמיים, היא יראת אנשים. כאילו, הרי אני חושב שרבי ישמעאל מברך את התלמידים שלו, שאני מאחל לכם שיראת יהי מורא שמיים עליכם כמורא בשר ודם? בדיוק, כן, נכון, אני בציטוטים פחות טוב. נכון, אז נכון. התחושה הזאת שמישהו, לא השם מסתכל, זה כל אחד שיש לו יראת שמיים מרגיש, אבל יראת בשר ודם, שאנשים מסתכלים עליך, ואתה יודע שבוחנים את השפת גוף, את הריכוז, את המיקוד, בדברים מסוימים, כן. ואתה אומר, אין לך את הפריבילגיה לבוא ופשוט להיות עוד מתפלל כן. אז מנקודת מבט מאמינה, אז האמת היא שכל אדם הוא מפורסם, במובן הזה שהוא מפורסם ממבטו של ריבון העולמים. אדם שמאמין שיש השגחה ויש משמעות למעשים, אז כל הזמן בעצם מסתכלים עליי, עין רואה ואוזן שומעת וכל מהספר והספר נכתבים. אבל אני חושב
דווקא אדם שאכפת לו ממה שאלוקים חושב עליו, ושהאמת חושבת עליו, יהיה פחות אכפת לו מכמות הלייקים שהוא יקבל, וכמות השיתופים. והוא יעשה דברים, והוא יגיד דברים, אפילו אם הם פחות פופולריים, אבל הוא יודע שזה נכון, זה מתאים לאמת הפנימית שלי, וזה נכון בעיני אלוקים, וגם אם אני אקבל על זה פחות לייקים. הזכרת את המושג אמת, וזה עוד משהו שהשתנה. אתה עכשיו אמרת, האמת הפנימית שלי. אז בואו נזקק שנייה את המושג הזה, כי גם פה התרחשה מהפכה, אולי הדרמטית ביותר בעולם הפוסט-מודרני, כי כל אחד יגיד שוודאי צריך להיות איש אמת. והתורה אומרת, מדבר שקר תרחק. עם זאת, $1 מיליון היא מה זה? אמת. כי אם אדם חותר לאמת, אבל לא ברור מהי, או שזאת אמת שקרית, אז לא עשינו שום דבר. ואני לא אשכח, אירוע לפני אולי 15-20 שנה, באום עמדו להעביר הצעת החלטה שהם מכירים במדינה פלסטינאית באופן חד צדדי. ראש הממשלה דאז גם היה באופן מקרי בנימין נתניהו, והוא הודיע שהוא הולך עכשיו לנסוע לאום, לצאת שם דברים עם האנגלית המשובחת שלו, והוא אמר בטרם עלייתו למטוס, אני הולך לשם ואני אגיד להם את האמת שלנו. שמעתי את זה, הייתי אז בחור צעיר ואמרתי לעצמי, וואלה, משפט נהדר, מילה מיותרת. למה? אדוני ראש הממשלה, אתה נוסע להגיד להם את האמת שלנו, ולא, פשוט להגיד להם את האמת. האם גם אתה עצמך לא מאמין שזאת האמת התנ"כית, ההיסטורית, המוסרית, שהארץ הזאת שייכת לעם ישראל? לא, כי אם אתה לא מאמין בזה, אז בטוח אתה לא תצליח לשכנע את האחרים. ודרך אגב, הצד השני אומר באופן נחרץ, זאת האדמה שלנו, מנהלה, ואתם תעופו מפה. כשאנחנו מדברים על אינטרסים וכולי, ולא באיזושהי טענה של אמת, אז אנחנו נפסיד. העניין הוא שבעולם כזה, אז האמת הולכת ומתשתשת. אם נלך לעולם החינוכי, אז הסופר סמך יזהר אמר פעם, מה המטרה של בתי הספר? זה לא לדבר עם תלמידים על אמת, או על ערכים, כי מי שמך לקבוע מה זאת האמת. זה בעיניך מה שנכון, אבל כל אחד והאמת שלו, אתה לא יכול לקחת על זה מונופול ולהחליט בשבילם. טוב, אז מה המטרה של בית ספר? להקנות ידע לתלמידים. היום יגידו, גם זה לא צריך, הכל נמצא בגוגל ו-GPT, זה איך להשיג את הידע. אבל מה עם ערכים? מה עם אמת? אני רואה תלמידים שאומרים לי, בסדר, זה מה שאתה אומר, אבל יש מישהו שאומר אחרת. אז אני אומר להם, רגע, ומי צודק? אומרים, מה זה מי צודק? כל אחד חושב שהוא צודק. אתה מבין, השיח כבר נהיה לכזה שאין דבר כזה אמת, אין דבר כזה צודק. יש כל אחד איך שהוא מספר את הסיפור, מה שנראה לו. אני חושב שאולי זה פשוט עצלנות להתמודד עם הטענות, כי הרי יש דברים שבני הנוער האלה ילכו עם אותו דבר בלי פיקפוק ובלי זה. עכשיו, הדבר שלך אולי מאתגר אותם קצת, אז הם יגידו, רגע, יש כאלה שאומרים אחרת, ודברים כאלה. אבל זה מין דרך להתחמק מהטענה, זה לא שבאמת הם מאמינים שאין אמת. הרי אף אחד לא יכול לחיות כאילו שאין אמת. אין חשיבות אם אני אקום בבוקר או לא. אם אין חשיבות, דרך כלל אנשים מתאבדים. אם אין חשיבות אם אני אעשה משהו או לא. האם אני רעב? התשובה היא, כן, אני רעב. ולכן אני ארדוף אחרי ארוחת הצהריים, כאילו שחיי תלויים בזה, כי הם באמת תלויים בזה. זה מין תעלול רטורי. יש תחומים שבהם ברור לנו שיש אמת. האם עכשיו זה יום או לילה? האם אני ער או ישן? אבל יש הרבה תחומים שבן אדם יכול להשלות את עצמו, שזה רק עניין של נרטיב, של סיפור, של נקודת מבט. והטעות היא שזה גולש גם בעניינים שבהם יש עובדות, יש מציאות, יש היסטוריה. שים לב, תראי שבהרבה משפטים, בכל מיני דיונים, אנשים מתחילים את הצגת העמדה שלהם, אני מרגיש, וזה בלבול בשפה, כי אני מרגיש, אני מרגיש שמח, אני מרגיש עצוב, אתה לא יכול להגיד, אני מרגיש שהקמת מדינה פלסטינאית היא דבר נכון. זה פה עניין שמבחינה עובדתית, מבחינה היסטורית, מוסרית, אפשר לדון בו, אפשר לשכנע, יש פה עובדות, זה לא קשור להרגשות שלך. אבל אם מישהו מרגיש משהו, אתה מבין שגם זה מעקר את המשך הוויכוח, כי הוא מרגיש ככה. אז אתה יכול להתווכח איתו, אתה לא מתווכח עם רגשות, אבל זה לא קשור לרגשות, זה קשור לעובדות, למציאות. השיח פה קצת הלך למקום הלא נכון. אתה יודע, בעידן לפני ה-GPT נתתי כל מיני עבודות בתור מורה, מן כזה הערכה חילופית של ששה ביטון, לצערנו הדברים האלה נכנסו למערכת החינוך,
ושמתי לב, שוב לבושתי, אבל לא הייתה לי הרבה ברירה, שהרבה מאוד מהשאלות היו, מה אתה מרגיש, נגיד, כלפי רות המואביה? עכשיו, זאת לא שאלה בעיניי שאמורה בכלל להישאל בשום עבודה, כי דבר ראשון אי אפשר לתת לזה ציון. מה זה מה מרגיש? שום רגש. לא התחברתי אליה. זהו, לא התחברתי, תשובה 100. כן התחברתי, אני מאוד אוהב אותה, תשובה 100. אלה שאלות שאנחנו חושבים שנכנסות לתוך המערכת גם במיינסטרים שלה לחלוטין. נוצר כאן איזשהו ערבוב שהוא נובע מנקודת אמת, זה שנותנים מקום לעולם הנפשי, זה דבר חיובי. היו תקופות שכל העיסוק היה, זה ברמה המציאותית, העובדתית, הטכנית, זה שהיום יש הרבה יותר שיח נפשי, יש בזה הרבה ברכה, זה שאנשים, גם הגברים שבינינו יותר מודעים לעולם הרגשות שלהם, ואיך אתה חווה את זה, ואיך אתה פוגש את זה, זה דבר אמיתי. ובלבד שאנחנו נדע לבדל, לא לערבב, בן שפירו, משפיען מארצות הברית, הוא אוהב להגיד... מדליק המשואה. מדליק המשואה, כן, הוא אומר ש... Facts don't care about your feelings. בדיוק. הרגשות שלך זה טוב ויפה, אנחנו מאוד מכבדים אותם, אבל תדע לך שהעובדות, המציאות לא מושפעת מהדבר הזה, ובוא לא נבלבל בין האחד לשני. כלומר, צריך להיות שיח עובדתי, היסטורי, מוסרי, ויש גם שיח רגשי, איפה זה פוגש אותך ומה אתה מרגיש, רק אנחנו נעקר את כל הדיון, ואנחנו נפסיד את האמת, אם אנחנו נלך רק ניתן לרגשנות הזאת, ולנקודת המבט האישית הסובייקטיבית, להשתלט לנו פה על השיח, וזה מה שקורה, ואני אוסיף עוד משפט, זה חודר גם לתוך בית המדרש, כי גם בעולם התורני, אתה תשמע את האמירות האלה, בסדר, אבל 70 פנים לתורה, ויש הרבה דרכים להסתכל על הדברים, ולא מבינים, נכון, יש 70 פנים לתורה, אבל יש גם חוץ פנים, יש 70 ולא 7,000, לא כל פרשנות שמישהו יגיד על פסוק בתנ"ך, או ניתוח של איזה דמות היסטורית, אז זה ודאי נכון. זה לך נראה, אבל על מה אתה מתבסס? למה אמרת את זה? מה בין זה לבין המציאות, לבין התורה, לבין התנ"ך? כן. איזה דברים באמת השתנו? ככה נקודה אחרונה לסיום. בואו נדבר על התגברות, שזה סוג של שריר, שהוא בא לשקף ערך בחיים, לא לעשות את הדבר הקל והנוח, אלא את הדבר הטוב והנכון. ובעולם המתקדם שלנו, אז כמעט ולא מבקשים מהאדם להתגבר. אני זוכר את הפרסומת על אותו חטיף, טבעי שלא תשלוט בעצמך. בא לך, לך על זה. אבל האמת היא שבחיים האמיתיים, מי שרוצה באמת להגיע לדבר משמעותי, מי שרוצה לחיות חיים מוסריים, הוא חייב להתגבר. הוא חייב לפעמים לוותר על דברים למען משהו גדול שהוא מאמין בו. ובשפה היהודית אנחנו פוגשים את זה הרבה בכל המושגים של השמירה. שימו לב, אני אומר לכל הצופים שלנו, כמה ביטויים יש שקשורים למילה שמירה. בשפה היהודית יש שמירת הלשון. יש לי עכשיו רכילות חבל על הזמן, אבל זה יפגע במישהו. אני אומר או לא אומר? שמירת נגיעה, שמירת הברית, שמירת העיניים, שמירת שעות בין בשר לחלב. יש לי בת חמודה בת 7, נורא אוהבת שוקו. היא סיימה ארוחת צהריים. היא אומרת, אבא, אפשר שוקו? אני אומר לה, מתוקה, אכלת רגע שניצל, את בשרית. היא אומרת, נכון, אז אני אחכה לארוחת ערב. תקשיב, זה יפה לראות ילדה בת 7 שכבר מתחילה לפתח את היכולת הזאת של ההתגברות, כן? שמירת משקל. האם בחנוכה בן אדם אוכל 40 סופגניות או 4,000 סופגניות? המשותף לכל הדברים האלה, שמירת הריון, לטובת הצופות שלנו, ואני מלא התפעלות מנשים שבמשך חודשים השביטו את עצמם כדי להביא חיים לעולם, זה מצריך התגברות. ובעולם שבו לא מצפים לך להתגבר, אתה צריך לעשות מה שהכי קל, נוח, משתלם, אז אנשים לא מתגברים ומפסידים את הדברים הגדולים, מפסידים חיים של משמעות, חיים של מוסר, חיים גדולים יותר, וזה אולי הדוגמה הזאת באמת לערך שפעם היה ברור, ואני חושב, וזה נכון לגבי כל הערכים שפרסנו כאן, ויש נוספים, שאם היו שנים, היו תקופות, שזה היה ברור מאליו, היום צריך לתת לזה יותר תשומת לב, להיות מודעים.
לאטמוספירה התרבותית, ודרך אגב זה נכון גם למישהו לא חשוף, הוא פחות גולש וצופה, זה באוויר של התרבות שלנו. קרו פה שינויים, וככל שנהיה מודעים אליהם, אז נוכל לחיות את החיים שאנחנו מאמינים בהם, נוכל לדייק, נוכל להיות אמיתיים, אבל באמת. יש לנו בעל המשמעות מין פינה שפעם הייתה, ואני רוצה להחזיר אותה קדימה לקדמת הבמה מחדש. פינת ההמלצות. הייתי שמח לבקש ממך המלצה לספר, סרט, פודקאסט, סדרה, שיעורים, מה שבא לך. אני בינתיים אשתמש בזמן בשביל לתת לך לחשוב, ורוצה להמליץ, באמת זה יום השואה היום, מי שככה רוצה לדעת מתי הקלטנו, על ספר שנקרא תליינים מרצון בשירות היטלר, ספר של דניאל יונה גולדהגן. הוא מתאר באמת דבר מאוד מאוד מחריד, קבוצה בתוך האייזנגרופן של חיילים שבאו דווקא מרקע מאוד מבוגר, מילואימניקים, בלי איזה שאיפות אמביציה להיות עכשיו נקרא לזה הגנרלים הבאים של היטלר, או שהתחנכו על ברכי ההיטלר יוגנד, אלא להפך כאלה שגדלו בגרמניה של ויימאר, והוא מראה איך דווקא אותם אנשים רגילים, אנשים פשוטים, ביצעו את השואה בצורה הכי מחרידה, אפילו שהייתה להם אפשרות לסרב פקודה, אפילו שחלקם אמרו, תקשיב, לא מתאים לי. אבל כל כך מעט מהם אמרו לא מתאים לי, וגם אלה שאמרו לא מתאים לי, חלקם קודמו, חלקם הפכו להיות רס"פ, או פתאום מ"פ, כאלה שמתרחקים מהרצח, אבל המערכת לא הענישה אותם, לא שמה להם אקדח כנגד הרקה. אמנם זה בשינוי מהנימה של כל השיחה בינינו, אבל זה ספר מאוד מאוד מומלץ, ידיעות ספרים, והחצי השני שלו, של הספר, אחרי העיסוק באותה פלוגה, ובמחקר המקיף, מדבר על האנטישמיות של המאה ה-19, ואיך באופן כאילו מאוד המשכי, בלי שינוי גדול של היטלר, הוביל לשואה. זה ספר נהדר, מאוד ממליץ, קריאה מאוד כואבת, אבל הכרחית. תודה, נשמע מרתק וחשוב. אני אמליץ על ספר ועל סדרה. ספר, קוראים לו חיפוש עמוק של קל ניופרט. זה פרופסור למחשבים מארצות הברית, ובעיניי זה ספר משנה חיים. ב-30 שניות, הטענה שלו שאנחנו התרגלנו לצורת חשיבה מאוד שטחית. אנחנו חיים בעולם שבו אנחנו כל הזמן מזבזפים, ובהמתנה בתור, בכל רגע פנוי אנחנו גוללים וכו'. ואפילו מבחינה את הנוירונים במוח, התרגלנו לחשיבה קצרה, אייטמית, שטחית. וההפסד העצום הוא שהדברים הגדולים קורים בחשיבת עומק. גם כשאדם יושב במשרד והוא כאילו בעבודה, אבל הוואטסאפ ווב פתוח והמייל פתוח, והוא כל הזמן עובר מדבר לדבר, ובסופו של דבר האיכות, התוצרים שלו, החשיבה שלו, יורד באופן דרמטי. ויש לו שם כל מיני הצעות פרקטיות. מה, שבת? שבת זה דוגמה מריבה, הוא לא יהודי, אבל הוא מזכיר שם את הדוגמה הזאת, שאז אנחנו נאלצים כביכול להיפרד מזה, ופתאום מופיעות מחשבות עומק. מחשבות מקלחת. מקלחת זה עוד דוגמה, איך גם בימי החול, ברגע שלוקחים ממך, אתה אומר את זה אולי בצחוק. לא בצחוק. יש מחשבות מקלחת. כן, כל פעם שאני יוצא במקלחת, אני ממש רושם לי את כל ההגיגים שעלו פה, כי כשאתה לא עסוק בלגלול, החשיבה נמצאת במקום אחר, בעומק אחר, וזה חיים באיכות אחרת. אז זה ספר משנה חיים ממש. סדרה, וזה יפתיע אותך אולי מה שאני אגיד, סדרה פולישוק. אמריקאית, לא יהודית, על התנ"ך. קוראים לה בית דוד, והיא עוסקת... וואו, שמעתי עליה הרבה. עוסקת בסיפור חייו של דוד המלך, יצאה העונה הראשונה שלה. עכשיו תראה, לכאורה אני אומר דבר שהוא מפתיע, רב בישראל אומר לך פה על סדרה, על התנ"ך, שעשו אותה לא יהודים, אולי אפילו נוצרים. תראה, אני חושב שסדרה כזאת היו יכולים לעשות רק לא יהודים. למה? כי אם יהודים יעשו, אז זה עלול להיראות כמו היהודים באים וכדומה, שזה, איך אומרים, לקחת את התנ"ך ולעשות לו רצח אופי. לחילופין, מהאגף היותר תורני, שמרני, חרדי, בחיים לא יעזו לעשות סדרה שכזאת. אבל הגויים מותר להם, הם לא שואלים אף אחד. והם עשו סדרה, תשמע, היא מספרת את סיפור חייו של עלייתו של בית דוד, החל משאול המלך ועד ניצחון של דוד על גוליית, זה העונה הראשונה. וואו. ולשבחה מיאמר, תראה, אין שם ערכים פרוגרסיביים.
אין שם עירום. מבחינת אלימות, זה אנחנו נגד אלימות? ממותן לגמרי. לא, אלימות מלחמה, מלחמת בית דוד בעמלק, זה טוב. אתה יודע, יש אלימות בסטייל משחקי הכס וכדומה שמרחם, ויש שם בצורה ממותנת, והם נתנו כבוד לדמויות, הם נתנו עומק לדמויות, אין לי ספק שהם התייעצו עם רבנים וקראו מדרשים וחיפשו איך להמשיג את זה. עם זאת, זה ודאי צריך צפייה בביקורתיות, ואני נהניתי לצפות בזה, כי כל הזמן אני חוסה את החשבון, מה פה נאמן למקור ומדויק, ומה פה הם ככה טיפה הרשו לעצמם. טוב, לך יש את הכלים. כן, אז יכול להיות שזה באמת לא מתאים לכל אחד, אתה צריך לדעת טוב, תנ"ך, ובדיוק מה כתוב, ואז לצפות בזה, אבל תשמע, זאת חוויה שמרימה לנו לאתגר, האם נצליח יום אחד גם את ספר הספרים, להעביר דרך המדיה הוויזואלית, דרך סרטים, אבל באופן שתכבד, שתשמור על נאמנות למקור. אני חושב שהאתגר הזה עדיין מחכה שיפצחו אותו, יש פה טעימה ראשונה. התקרבות, טוב. יש לנו בעל המשמעות קטע שנקרא על המשמעות פלוס, בעצם אנחנו נתמכים על ידי המנויים שלנו, ואנחנו רוצים להעניק להם יותר, אז יש את הקטע הזה. הייתי שמח שאנחנו נדבר בסביבה האינטימית יותר של המנויים בלבד, על ענייני הזוגיות, כל מה שהתחלנו לדבר עליו בהתחלה, אבל כן הייתי שמח לשאול אותך כמה שאלות על הנושא, כי אתה מאוד עוסק בזה, ובטורים השבועים שלך אתה ככה מדי פעם כותב על הנושא, אז אתה ממש מוזמן להצטרף אלינו כמנויים, הקישור בתחתית הפרק, גם לתמוך בפודקאסט וגם לקבל תכני פרימיום, אז אני מאוד אשמח לשמוע לך ככה את התובנה שלך מעבר לעניין הטכנולוגי וההיצע הגדול, מה הבעיה של הדור, שעד כדי כך מפלגת הציונות הדתית רצתה אפילו לתקצב את זה, נכון? היה איזשהו פרויקט ממשלתי לרווקות המאוחרת. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.